טוב של עולם אני מבקש ממך בכל ליבי ומזה התפילה שתנחה אותי בדרך ישרה ותודיעני אורחת עולם שתדריכני במיתך ערב טוב קהל קדוש, ערב טוב, בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שיגיע, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש בית שקמה, התבקשתי ככה על ידי רב המקום, על ידי מארגן הערב, לדבר על נושא מאוד חשוב, אולי הכי חשוב, שזה בעצם מעלת לימוד התורה, מעלת לימוד המוסר, כמה זה חשוב, כמה זה חשוב ללמוד תורה, אבל יותר מהכל ללמוד מוסר שבתורה. זאת אומרת, תורה יכולה להיות סם המוות, ותורה יכולה להיות סם חיים. חס ושלום, אם אדם אין לו תורה, אין לו דרך ארץ. ואם אין דרך ארץ אז אין תורה. תורה זה חיים לאדם. ואתם לא מבינים אפילו כמה חשוב ללמוד תורה. היום ביחד נלמד, אני אומר לכם ככה, שיעור שדרשתי אותו פעם בירושלים, עיר הבירה, עיר הקודש. שיעור שאני אעבור איתכם שלב שלב. אל תשפטו את השיעור מההתחלה. אני רואה שיש שם שבר בתוך הזכוכית. אני מקווה שגם לא יסכלו אותי באבנים על מה שישמעו ממני בהתחלה. כן, שלא יביאו לי ככה אבנים ותגידו, שמע, זה לא הגיוני. אבל אני מבטיח לכם, זאת תהיה הפתעה גדולה מאוד על מה שכמה גמרות מדברות בכלל. אבל זה יהיה מוסר גדול לכולנו, ובפרט לאנשים, למה צריך בן תורה? למה אני צריכה גבר שיש לו מידות טובות? למה אני צריכה גבר שהולך לשיעור תורה קבוע? למה אני צריכה להביא גבר הביתה מחר ולמד את הבן שלי שילמד רק תורה, והרבה תורה ובעיקר תורה? כי תלמוד תורה כנגד כולם. בסדר, מוכנים? זה לא יהיה ארוך, השיעור יהיה קצר, אבל הוא יהיה ענייני, מעניין. נלמד אותו כולם ביחד מהכתובים, סגור. הלאה. לולי בריתי, יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. אין קיום, לא רק בארץ ישראל או במדינה, אין קיום בכל העולם בלי תורה. אומר הרב פינקוס, שהקדוש ברוך הוא שלח יהודים לצד השני של הכדור, כדי שבזמן שאנחנו ישנים בלילה, אצלהם יהיה יום ללמוד תורה. כי אם חס ושלום יהיה רגע בכדור ללא לימוד תורה, הלך הכדור, הלך על העולם. ואנחנו רואים בדור הזה שאין צמא למים ואין רעב ללחם אלא לדבר השם. כמה תורה יש היום וכמה תורה צריך היום, ובשביל מה יש תורה ומה חשוב ללמוד בתורה. אז נלמד את זה בעזרת השם היום. קהל קדוש, גמרא ברכות ח' עמוד א', הגמרא מביאה, על זאת התפלל כל חסיד אליך לעת מצו. ככה מביאה הגמרא ברכות ח' א'. דוד המלך מביא את הפסוק הזה, ורבותינו אומרים, מי זה עת מצו? על מה חסיד מתפלל? חסיד זה בדרגה של יותר גדול מצדיק. כי חסיד הוא עושה דברים מעבר למה שמצופה ממנו. צדיק זה צדיק, כתוב לו עשה, הוא עושה.
מה זה חסיד? מלפנים שורת הדין. ההלכה אומרת שאם אדם פגע לי ברכב מאחורה ואין לו ביטוח, מותר לי לתבוע אותו. אבל מה זה חסיד? אומר, אין לו ביטוח? מסכן. עזוב. עליי. אני לא אפגע בו. חסיד, אומרת הגמרא. למה? לפי הדין צריך שלם. לפנים משורת הדין, ותר לו. זה חסיד. אז על מה חסיד מתפלל? שואלת הגמרא. רבי חנינה אומר, צריך להתפלל על אישה טובה. מה כתוב? מה זה מצו? את מצו מה זה? זו אישה. שמה כתוב? מצא, מצא אישה, מצא טוב. אומר רבי חנינה, אדם שהוא חסיד, בגדר שהוא באמת חסיד, והוא רוצה לדעת על מה להתפלל, תתפלל על אישה טובה. תגיד, בורא עולם, אני רוצה אישה. מה זה אישה טובה? בן פורת יוסף. אלה, אני אבא, מה אני מבקש לך, אבא? שאני לא אשאר חצי. שלא תעשה גם אני מני חצי מתוך חצי. שתעשה אותי שלם. שתשים את מה שחסר לי. שתבח שמו. אומר רבי חנינה, לעת מצו, מתוך המילה מצו, לקח את המילה מוצא, מצא. בבקש אישה. רבי נחמן בר יצחק אומר, את מצו זו מיטה, שכל אחת ואחד מאיתנו, כל אישה כאן, כל גבר, ימצא את היום של המיטה. יושבים פה אנשים שכבר ראו את אבא שלהם, שמצא את היום הזה. יושבים פה אנשים שמתפעלים על האמא שלהם שלא תגיע ליום הזה לפני 120. אבל ידוע שאחרי 120 אף אחד לא יישאר כאן. אומר רב נחמן בר יצחק, החסיד על מה צריך להתפלל? שביום שאני פטר ואני אגיע למיטה שלי, שתהיה לי מיטה טובה. כמו שאומר קהלת, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. הלוואי ואני אפטר ואני אמצא את המיטה שלי בשם טוב. הגיוני, נכון? מוצא אישה, טוב לו. צריך להתפלל שתהיה לו אישה טובה. אם מצא אישה לא טובה, אמר ממוות. זה עדיף להישרף בלג בעומר. המיטה של האדם ביום שהוא נפטר, אם חס שלום נפטר מלווה בריבית, נפטר איזה שפעת החזירים, אחד שהיה עולה ככה, אתה יודע כזה, אתה יודע ככה, אתה יודע כזה. מה יגידו עליו, המושפע הזה? אז הגיוני להתפלל על זה, נכון? בואו תשמעו על מה אומרים רבותינו להתפלל עוד. רבי יוחנן אומר, לעת מצו זה קבורה. תתפלל שההלוויה שלך והקבורה שלך תהיה יהודית. כמה אנשים היום נפטרו ולא זכו להלוויה יהודית, אושר אהוב שלי. כמה אנשים נפטרו ואין להם הלוויה יהודית. יוסף שילוח הלך לבית עולמו, זכותו תגן עליו, אמן. אמן. הוא ביקש להישרף ואת עפרו להשליך למים ולא לשבת עליו שבעה. כמה אנשים היום בדורנו נשרפים, טובים, חוזרים בחלקים, לא זוכים להלוויה מסודרת יהודית להלכה. כמה אנשים מסכנים, נקברים, ואפילו לא מבינים מה, מו, כמה, למה. אמר, רבי יוחנן אומר, לעת מצו זה קבורה, תתפלל, מי ייתן שיקברו אותי קבורה יהודית. יזרקו אותי לקבר, יקראו עליי קדישים, ישבו עליי שיבה, יעשו לי דברי תורה, יגידו רבי חנניה בן הקשיה. זה גם הגיוני, נכון? הגיוני להתפלל על אישה, על יום המיטה, על הקבורה, אבל יש פה משהו שאני רוצה שתשמעו מה אומר מר זוטרה. אמר מר זוטרה, על מה חסיד צריך להתפלל? על בית הכיסא. אומר מר זוטרה, מה חסיד צריך להתפלל? בורא עולם, סדר לי שירותים. איפה אני לא אהיה, מה לא יהיה, שיהיה לי תמיד שירותים. מישהו יכול להסביר לי פה הקהל הקדוש? אנחנו כבר הסברנו את זה של להתפלל על אישה, צריך. על היום של המיטה, צריך. שהתפילה שלי תהיה מקובלת, צריכה להיות טובה, צריך. על הקבורה שלי צריך להתפלל על בית שימוש? שמה? לא, אומר מר זוטרה, על מה צריך חסיד להתפלל?
על בית הכיסא. תתפלל שיהיה לך תמיד שירותים לידך. שתמיד תהיה בשירותים. לא מובן, נכון? אבל אתם יודעים שגמרא לא עומדים על דרך הפשט בלבד. אבל תזכרו את זה, בסדר? גמרא ברכות ח' עמוד א'. שם את הגמרא כאן ואומרת, יותר מכולם, מה הכי חשוב? אישה, קבורה, מיטה או בית הכיסא, מה הכי חשוב? אומרת הגמרא, כולם זה כלום ליד בית הכיסא. הכי חשוב זה בית השימוש. לא מובן. שנייה. אני ממשיך ואומר, יש גמרא בברכות בהמשך, נון דלת עמוד בית. אמר רב יהודה, שלושה דברים המעריך בהם, מעריכים ימיו ושנותיו של האדם. יש שלושה דברים שאם אנחנו נעשה, אמר רב יהודה, אני מבטיח לך אריכות ימים ושנים. היית צריך לחיות 60, אתה תקבל עוד 10 שנים, 70. יש שלושה דברים שאם תעשה אותם, אתה תאריך ימים. מה הם? המעריך בתפילתו. זה לא עכשיו עומד תפילת 18, ומשחק אותה עכשיו צדיק, אז הוא מתחיל, זה שחקן. אתה שאתה מתפלל, הולך להתבודד, הולך לקברי צדיקים, תאריך. אז התהילים שלך בשירה. אתה משתתח על איזה קבר, אבא, אני מתחנן אליי, אבא, תאריך בתפילה, זה הגיוני, נכון? על מה עוד בעל להאריך? המאריך בשולחנו. פתחת שולחן, אפילו אתה במסעדה. ישבת על שולחן, סיימת לאכול, אל תמהר לקום, אומר רבי יהודה. רבי יהודה אומר, תאריך. שמא יבוא איזה מישהו, ותוכל להזמין אותו לשבת איתך ביחד. הכוונה בפשט שאם אתה פותח שולחן עכשיו בבית, שבת, ערב שבת, מנהג רע מאוד לקפל שולחן מהר. לא טוב. למה? פתחת שולחן, אכלתם, תשאיר את השולחן ארוך. אולי יבוא עכשיו איזה שכן, איזה מישהו. השולחן שלך כבר ארוך, אז אתה מזדרז להביא לו אוכל שכבר על השולחן. ואם קיפלת את השולחן והוא רעב, הגמרא אומרת, מה עכשיו בשבילו תתחיל לערוך שולחן מחדש, הוא יתבייש. פה השולחן ארוך, בוא שב אחי, שב תאכל. אז המעריך על שולחנו, קרובים עניים לביתו. יבוא עני, השולחן ארוך, בוא תאכל. הגיוני. אומרת הגמרא, רוצה להאריך ימים, שיבוא עני. השולחן שלך כבר יהיה פתוח, מוכן, עם אוכל. איך שהוא בא, תושיב אותו, תן לו לאכול, הוא לא יחכה, הוא לא יתבייש. לא ירגיש עכשיו בשבילי, שוב עורכים שולחן. אז תפילתו הגיוני, נכון? שולחן הגיוני, נכון? אמר רב יהודה, והמעריך בבית הכיסא. מחילה מכבודכם, כן, מי שרצה לאכול בטח הוא לא יוכל אחרי השיעור הזה. מי שהיה רעב, כפר עליכם, אני מצטער מראש, אני אכלתי לפני, הייתי חכם, אני ידעתי מה שיעור, אתם לא. מה זה המעריך בבית הכיסא? אני לא מבין. עכשיו אדם נכנס לעשות קטנים, כן, מימי, נוזלי. סיים, מה, יעריך? שסתם יעמוד. מה, אסור לדבר עם הקדוש ברוך הוא בבית, אסור, אז שלום, חס שלום. מה יעשה? מה יעשה? סיים, מה יעשה עכשיו? מה, יסתכל על הקירות? ושלא נדבר, שלא נדבר, אדם שיש לו קצת יותר ממימי. כן, מכילה מקוות תורתכם, זאת תורה, וצריך ללמוד אותה. עכשיו אדם יושב אחרי שתי דקות, ארבע דקות, סיים. מה יישב שם? מה זה, ישיבת קבינט? צבע אדום? מה הולך? אומרת הגמרא, המעריך בבית הכיסא. תראו רבותיי, אני לא מכיר אדם שבאמצע קם. כאילו עכשיו יש לו שירותים, נגיד הוא צריך עכשיו חצי ליטר לשים באסלה, והוא אחרי 250 אומר, חלס, אני יוצא. זה אין דבר כזה, נכון? טום-טום. גם אין אדם שמתיישב ואומר, טוב, נעשה חצי עכשיו, חצי עוד שעתיים. לא! הוא עד שהוא לא עושה ישיבה רצינית, והוא לא סיים את הישיבה שלו, הוא לא קם. אבל אומרת הגמרא, גם ישבת ונשארת, אל תקום. תאריך. לא, לא מובן. יעני, עכשיו אשתך אומרת לך, מוטי. כן? מה קורה שם? אסור לדבר בבית, אסור לדבר, אסור לדבר. זה מקום תמה. אחרי 10 דקות, מוטי!
מה, אנחנו צריכים פה גם שירותים, יש רק שירותים אחד בבית, מאוד קלה. הוא כזה... טוב, עוברים עוד 40 דקות. מוטי, מה קורה? טבעת? אחרי שעה ו-40 יוצא מהבית כיסא. אומרת לו, ברוך השם שיצאת משם. מה קרה? הרגשת לא טוב, מוטי? אולי אתה צריך תרופה נגד כאבי בטן, שלשולים, משהו? אומר לו, לא, הייתי בשיעור של הרב שאולו, והוא אמר, מי שרוצה להאריך ימים, צריך להאריך בשירותים. אז ישבתי שעה 40. זה הגיוני? זה הגיוני? זה הגיוני? זה הגיוני? ככה כותב את הגמרא, מה לא? זה לא. אומרת הגמרא, רוצה להאריך ימים ושנים? תאריך בבית הכיסא. טוב, עד לפה זוכרים את הגמרא השנייה הזאת? מה הייתה הראשונה הגמרא? אישה. מה אישה? לא, מוצא, צריך להתפלל, החסיד צריך להתפלל שירותים. מה הדבר השני בשירותים בגמרא שמצאנו? בנון ד' עמוד ב' שמה צריך להישאר הרבה זמן, סבבה, שתיהם לא הגיונים, נכון? הלאה. ממשיכה הגמרא ואומרת שיום אחד מטרונית האחת פגשה את רבי יהודה בר אילאי, והמטרונית הזאת אומרת, איזה מאיר אתה, יש לך פנים זוהרות רבי, אתה כולך אור, פרוז'קטורים. מה אתה, גדל חזירים? אתה מלווה בריבית? אומר לה, אני חס ושלום. אומרת הגמרא, כל מי שמלווה בריבית ומגדל חזירים, יש לו אור על הפנים, למה? הוא יושן והכסף עובד. אז הוא לא מתאמץ, אז תמיד יש לו אור על הפנים. בזמן שהוא יושן, כולם עובדים בשבילו, הוא קם, אוסף את הרנטות, מבסוט. ומגדל חזירים, הוא לא צריך להאכיל אותם, אלה אוכלים את כל הפסולת, גודלים, טופחים, מוכר אותם. אמר רבי, חס ושלום, שתיהם אסורים. אמרה לו, אז למה אתה כזה מאיר פנים? אמר לה רבי, מכיוון שאני כל הזמן שאני יוצא מהאושפיזה, שאני יוצא מהבית, אני יוצא ממקום, הולך לבית המדרש, אני עוצר ב-24 בתי כיסא. אני בדרך מבית ללימוד לכולל, אני לא מגיע לכולל עד שאני לא עוצר ב-24:00. איפה אני רואה שירותים, אני נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, 24 עד שהגעתי לכולל. רבותיי, אם הוא היה הולך מהבית שלי מחדרה לבית שקמה, הייתי מבין אותו 24 בתי כיסא. אבל כמה זה מהבית לכולל? 10 דקות 24 בתי כיסא? נראה הגיוני? זה גמרא, זה כתוב. זה נראה הגיוני? זה נראה הגיוני? בנצ'וק, כפרה עליך, זה נראה הגיוני? בתור אחד שהוא והשירותים ברוגז כמה ימים, כפרה עליך, בנצ'וק. זה נראה הגיוני? היה אצלי בחור, ישן אצלי הבית, לא רוצה להגיד את שמו. אמר לי, אני אין לי יומיים שירותים, רבנו. אולי איזה נס קפה, הנס עושה לי טוב על הבוקר. הכנתי לו קנקן נס קפה. נתקע אחרי זה חצי שעה בשירותים, אבל בסדר, ברון הבחור השדרר. רבותיי, עד לפה אנחנו מבינים שאנחנו... אני רואה כבר דל שירותים, רבנו, די, בא לי שירותים, עזוב אותי בשקל, מה יש לך? טוב, לא מובן פה מה... שירותים מאירים פנים. חוכמת אדם כתוב, תאיר פניו. תגיד, למדת תורה, אבל שירותים? עוד גמרא. גמרא בשבת פי בית. אומרת הגמרא, אמר רב הונא לבנו, שאל אותו, למה אתה לא הולך לרב חסדא ללמוד תורה? אמר לו, אבא, מה אני אלך? למה אני אלך לרב חסדא, אבא? אמר לו, זה גאון, זה קודש. אומר לו, כן, אבא, אבל זה שיהיה בריא, מדבר איתי קצת תורה והרבה שירותים. אני הולך לרב חסדא,
ושאני הולך איתו אליו, הוא כל הזמן מדבר איתי על שירותים. אמר לו, מה הוא מלמד אותך? אומר לו, תשמע, שאתה נכנס לשירותים, תן לי דוגמה, מה אמר לך? הוא אומר, אבא, הוא אמר לי, שאתה נכנס לשירותים, גם אם אתה בשירותים, אל תלחץ. זה מה שהוא מלמד אותך? הוא אומר, כן, אבא, הוא אומר לי, אל תלחץ. שב, תהיה רגוע. אומר לו, מה עוד? אומר לו, אומר לי שאתה בשירותים, אל תחשוב על כלום, תהיה נטו בשירותים. תהיה מרוכז בשירותים. אומר לו, מה עוד? אומר לו, מדי פעם, גם אתה יודע, הלכות וקצת, אבל הרבה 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 שירותים. אומר לו, בן פורת יוסף, תמשיך ללכת רק אליו. משהו לא מובן, אה? בקיצור, שירותים זה עסק טוב. יעני מנו, זה רבותיי, זה חזל. אם היינו בתקופה של חזל, העסק הכי טוב זה למכור אסלות. נכון? ככה יוצא. להתעסק, למכור שלטים 0-0. ככה זה יוצא, נכון? מישהו פה חושב אחרת? אף אחד לא חושב אחרת. רבותיי, זה קצת גמרות שהבאתי על בית הכיסא, כן? יש עוד כמה גמרות, אני לא אגע בהן, אני רואה שהקהל כבר יותר מדי היה כבד לו הבית שימוש הזה. קהל קדוש, אני חוזר שנייה אחת אחורה. לגמרה לא משעמם. הגמרה באמת מתכוונת לבית הכיסא. למה? חס ושלום, חס ושלום. אני לא רוצה להם אתכם בסיטואציה כזו. אבל אדם יש לו שירותים, והוא לא מוצא מקום להתפנות, הוא משתגע. חס ושלום, אדם, אין לו שירותים כמה ימים, יש לו כאבי בטן. חס ושלום, אדם, הולך ומוציא את מימיו, ויש לו דלקת בשלפוחית השתן, זה כאבים שאי אפשר לתאר. אבן, אבנית. חס ושלום, לא עלינו, אדם רוצה שירותים ואין לו איפה להתפנות. רבותיי, תראו ילדים, כל שעתיים מחליפים להם טיטול. תראו סקנים, כל שעה וחצי, שעתיים טיטול. אדם בלי שירותים מתפוצץ, משתגע, לא יכול לחיות, לא רגוע. שירותים זה דבר שמשחרר את האדם ממה? מהפסולת הגופנית של האדם. בא הגאון מווילנה ונותן תשובה, מה זה שירותים בכל הגמרות? אומר הגאון מווילנה, שכל פעם שכתוב לכם בית הכיסא בגמרא, וכל פעם שמוזכר לכם שירותים בגמרא, שתדעו לכם שהכוונה היא לימוד מוסר. כל פעם שמוזכר בית הכיסא בגמרא, זה ללמוד מוסר. ואומר הגאון מווילנה, כשם ששירותים מנקים את פסולת האדם מגופו, לימוד המוסר מנקה את מידותיו מנפשו ונשמתו. ואז חוזרים לגמרא בברכות ח' א', מצא אישה, מצא טוב, מצא עמית היום עמיתה ונפטר בשיבה טובה, טוב, קבורה יהודית זה טוב, אבל שלושתם לא יכולים להתקבל אם לא מצא לימוד מוסר, שזה בית הכיסא. אם הוא לא למד מוסר, לא אישה טובה, לא קבורה טובה ולא מיטה טובה. כי אם הוא לא היה בן אדם, מה כתוב? טוב שם, משם טוב. אם הוא לא למד מוסר, איזה שם טוב יהיה לו? אם הוא לא למד להיות בן אדם, איזה בן אדם הוא יהיה? הוא יהיה פרא אדם. אם הוא לא למד מוסר, איך לשנות את מידותיו? רבותיי, יש ספר שנקרא תומר דבורה. התומר דבורה מביא י' ג' מידות. הספר הזה הוא קדוש ביותר. מי שלומד אותו, אי אפשר להגיע לדרגה הזאת. זה דרגות של... זה אי אפשר להבין את הדרגות. אם אני מתחיל ללמד את זה, אני לא בטוח שאנשים יבינו מה אני רוצה מהם. אבל מי שלומד תומר דבורה, לומד את זה ככה בעיון, מבין שהספר הזה הוא
הלוואי היינו קצת מקיימים אותו. תומר דבורה אומר, סתם לדוגמה, כן, תומר דבורה זה ספר מוסר. מסילת ישרים זה ספר מוסר. ראשית חוכמה זה ספר מוסר. חובות הלבבות זה ספר מוסר. אורחות צדיקים זה ספר מוסר. ועוד ועוד כאלה וכאלה וכאלה. זה ספר מוסר. שערי תשובה, ספר מוסר. אומר הגרון מבינה, טוב שאתה לומד גמרא. טוב שאתה לומד אלוהי חי. טוב שאתה לומד הכל, אבל אתה חייב לפני הכל ללמוד מוסר. אם לא תנקה את הפסולת מעצמך, אולי תהיה לך אישה, אבל אתה תהיה חולה. אולי יהיה לך תרום הקבורה, אבל לא בשם טוב. אתה חייב מוסר. לימוד המוסר זה מה שמנקה את נפש האדם. תבינו, אני אתן לכם דוגמה אחת בספר, תומר דבורה. התומר דבורה אומר, אדם עשה לך טוב פעם אחת. ו-999 פעם עשה לך רע. התומר דבורה אומר, אוי לך ואוי לנפשך אם תשכח לו את הפעם אחת הטוב שהוא עשה לך. או ואוי לך אם תזכור לו את ה-999 רעות שהוא עשה לך. זה דרגה. זה דרגה. התומר דבורה אומר, שאם בן אדם לכלך עליך ודרך עליך, עשה לך טובה, אתה חייב להטיב איתו. שתבינו, יש אנשים עושים סיגופים. תעניות, צומות, נמלים. אומר התומר דבורה, עכשיו אדם לכלך עליך, אלשין עליך, הוציא עליך שמועות, לשון הרע, כלום לא עשית. אותו בן אדם אתה חייב ללכת להביא לו מתנה. אומר התומר דבורה, למה? כתוב דרך ארץ קדמה לתורה. מה זה דרך ארץ? מה זו ארץ? ארץ לא עליכם ולא עלינו. אדם נתקע עכשיו באיזה מקום? יש לו שירותים. אז איפה הוא עושה את השירותים שלו? על הארץ, על האדמה. ואחר כך הוא גם יש לו קצת לכלוך מהאוכל שהוא אכל, אז הוא קצת רוצה לירוק. הוא מסתכל, הוא רואה נף אחד, הוא לבד. הוא יורק על מה? על האדמה. על האדמה שהטלת מימיך וירקת את מה שהיה לך בפה, אתה בסוף לוקח זרע משתיל בתוך האדמה, והיא מוציאה לך עץ אבוקדו. אומר דוד המלך, ונפשי כאפר לכל תהיה. זה שדרך עליי וירק עליי עשה לי טובה. הוא רק חיזק את אימא האדמה. זה שלכלך עליך, הוא ניקה אותך מכל הצרות שלך. אדם חכם, יש ספר שערי קדושה. שערי קדושה זה רבי חיים ויטל. זה ספר שהוא ממש דומה לתומר דבורה. הוא ספר כזה מקביל לתומר דבורה עם מלא דברים מדהימים. יש היום את הגרסאות החדשות בלי הסוף, הקבלה, כל הטבלאות וכל השמות קודש, שאין צורך בזה, גם ככה לא מבינים בזה. והשערי קדושה אומר, אדם שלכלך עליך וביזה אותך, לך תביא לו מתנה. למה? הוא העריך לך חיים, וזה יותר גדול מכל התעניות והסיגופים. אדם עכשיו לכלך עליך, היית צריך למות בתאונת דרכים? היית צריך למות. נקבע עליך למות בתאונת דרכים. נקבע עליך, אתה מת, זהו, נקבע. לכלך עליך ואתה עודדת לו, אתה לוקח עוד 30-40 שנה מתנה. ואפילו ייתכן שממנו. אבל מתנה. וזה איפה לומדים, באיזה ספר? לא בשולחן ערוך. שהשולחן ערוך בעצמו מביא. שאדם חייב ללמוד מוסר לפני הכל מוסר, שולחן ערוך מביא. רבותיי, גבר שיושב כאן ולא לומד תורה, הוא בחיים לא יהיה גבר לתורה. מה זה גבר? גומל חסדים, ביישן ורחמן. גבר שלא לומד תורה לא יודע למחול, לא יודע להעביר ולשכוח, לא יודע לסלוח. אין לו מידות. שהגמרא ממשיכה ואומרת, המעריך בבית הכיסא. מה זה מעריך בבית הכיסא? זה לא יושב עוד 40 דקות בשירותים על האסלה. המעריך בבית הכיסא, זה בא לשיעור תורה אחרי 2 דקות, 3 דקות, ואללה, לא בא לי יותר. זהו, הסטיט שלי. וואללה, באתי. אני, הסטיבי, באתי. אומרת הגמרא, עכשיו שב תלמד מוסר. עכשיו תאריך עד שנגמר השיעור שב. יצא לך מזה בונבוניירה. אישה הגיעה לשיעור תורה, אל תגיד סתם להגיד לחברו, שתכן תראי, אני בא, הנה תראי, אני בסטארי, אני אצל השער של הרב, אני באתי לשער. הנה גם, אני פה. לא. בסדר, הראה 2 דקות שאת פה, סבבה, זהו, עשית את שלך מבחינת בית הכיסא. עכשיו תאריך את שערי, תלמדי מוסר. המעריך בית הכיסא, זה המעריך ושומע שיעור תורה, נשאר עוד שעה, קולט, סופג, לומד, משתנה. אישה שכל היום רגילה בלקלל,
בא לשיעור תורה, שומעת שיעור תורה על נבלות הפה. איפה מלמדים נבלות הפה? מוסר! אחרי השיעור, אומרת חברה שאתה תקשיב ימי היום, אין יותר דיבורים, אין יותר דיבורים, אני יותר לא מקללת. אין נבלות הפה, אין. אבל שמי מה, אני אמרתי לך פלשור, הוא זה, לא, הוא לא זבל, הוא לא זבל, הוא לא זבל, הוא לא זבל. אז גם אם הוא זבל, הוא לא זבל. בא לשיעור של נידה, עכשיו זאתי בנידה, יש לה עצר הרע גדול. הוא אומר לה, אני מוכן לשמור איתך, והיא אומרת לו, אתה מוכן, אני לא. אחרי השיעור ששמע מה זה האבון של נידה, היא אומרת לה, אומרת לחבר שאתה תקשיב טוב, אם אתה תיגע בי בלי כוונה, אתה מת. מה גרם לה? שיעור מוסר. אומרים רבותינו, בשיעור מוסר חייב להגיע. לא רק שחייב להגיע, חייב להישאר ולהאריך. כי זה מה שיוצא ממך את הפסולת. זה מה שינקה אותך. ושהמטרונית אומרת לרבי יהודה, אומרת לו, תגיד לי, למה אתה כזה מאיר פנים? והוא אומר לה, אני 24 שירותים עובר עד לבית המדרש. אומר רבי יהודה, עד שאני לא מגיע ללמוד תורה, עד שאני מגיע, עד שאני לא מגיע, אני לא מפספס 24 שיעורי מוסר. ללמוד תורה זה טוב, אבל ללמוד תורה ולהיות בהמה אני לא רוצה. עד שאני אלך ללמוד תורה ולהיות בקי ולעשות תעודות ודיינות ורבנות ויורה יורה. יש לי תעודת יורה יורה ואני יורה כל יום לכל הכיוונים, מה זה שווה? אני יש לי בקיאות, אני יודע, סמך בית עמוד כל היום, אבל אני בהמה לא רוצה. אני רוצה, עד שהגעתי לכולל, אני רוצה 24 פעם להיכנס ולצאת ללמוד מוסר, איך להיות בן אדם, איך לא להיות גאוותן, איך להיות מכבד. לכן אני מאיר פנים. לא כי אני מלווה בריבית או מגדל חזירים. כי אני 24 פעם הולך לומד מוסר מאוד רב ועוד רב ועוד מקום ועוד מקום, עד שאני מגיע לכולל ואני מבין שאני כלום. אין מוסר, אין דרך. אין דרך, אין ארץ. אין ארץ, אין חיים. אישה צריכה להגיד לבעלה, כפר, אתה אוהב אותי? לך לשיעור תורה, שיעור מוסר. לך, תשב שעתיים, אל תקום. תשאיר את הטלפון בבית, גם אם אני אחפש אותך, לא רוצה למצוא אותך. אני רוצה למצוא אותך בבית הכיסא, בשיעור. גבר שחוזר אחרי שיעור שהרב שם מלמד, לא לקלל. זה צריך להיות טמבל שהוא מקלל. ולחזור מהבית המוסר, מקלל, והוא לא היה מקלל, אין דבר כזה. אדם שבא לשיעור מוסר, אם היה מקלל, יכול לחזור מקלל במצב הכי גרוע. אבל יש גם מצב טוב, שהוא פחות יקלל, ויש יותר טוב, שהוא יפסיק לקלל. היום התקשרה אליי אישה מירושלים, בעלה הודה בפניה שהוא החליק לו, בגד בה, חולה. והוא בחודשים האחרונים מגיע לכל שיעור שלי בירושלים והסביבה. והוא בימים האחרונים יושב ובוכה, אומר לה, איך הייתי מסוגל? איך אני הייתי מסוגל? איך הייתי מסוגל לבגוד בך? אני מבין מה האבון של נגיעה, מה האבון של לבוא על אישה אסורה, מה האבון של זר על בטלה. איפה הוא למד את זה? בשיעורי מוסר. הלכה היא לך ללכת. אבל רק המוסר ישנה את הדרך שלך. אמרו לי פה החבר'ה, אנחנו רוצים שתחזק את הקטע של ערך לימוד התורה. לימוד תורה זה טוב. אבל בתוך התורה יש דבר יותר טוב. זה המוסר שמביא התורה. אתה רואה אנשים, אה? השיגו איזו השגה מסוימת, אה? קנה איזה משהו, אומרים לו, אלא... אין, אין, רק אתה מסוגל. ברור רק אני, למה יש מי שיכול כמוני להזיק? אומרת התורה, הקליפה הזה, אולי יש לו כיפה וזקן וציציות, אבל הוא גאוותן, אין לו עתיד. אין לו חיים. זה אם חס ושלום הוא נופל, הוא מתרסק, הוא לא יכול לקום. זה אם מישהו ילחלך עליו, הוא יתפוצץ, או שהוא ירצח אותו, או שהוא מהבושה היה, נגמר הסיפור. אבל אם הוא בא לשיעור תורה, הוא לומד להתרחק מהכבוד, להתרחק מהגאווה. אם דרכו עליך, השפילו אותך, תגיד תודה רבה. זה אחד כזה, מה הוא לא יעבור? אך, הלב שלו נח. איפה לומדים את זה? מוסר.
עוד שיעור, עוד שיעור, עוד נושא, עוד נושא, עוד נושא, עוד מקום, עוד מקום, עוד נושא, עוד שיעור, עד שאתה מתנקה. מה, ישבו איתי בחורים? מה, אמר לי, שמע, אני חולה, חולה. אחד חולה עם מורים, אחד לא יכול בלי ז'יטונים. אחד אומר לך, אני בלי לשלוח צ'אנס, פייס, שבע, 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 שבע. אני לא רואה, אני רואה שבע, אני לא רואה כלום. איך יצא ממנו המחלה, החיידק, התאווה שיש לו? מוסר! הוא בא שומע שהימורים זה גזל, והוא שומע שריביות זה אסור, והוא שומע שמרבה נשים, מרבה כשפים, ותהיה עם אלף, בסוף גם אחת לא תמטבה, הוא שומע, ובסוף הוא אומר, וואלה, אתה יודע מה? וואלה, אתה יודע, נכון, עבר חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, אבל הוא צודק. אומרים רבותינו, איפה שאתה רואה בית כיסא, בגמרא זה שיעור מוסר. כמו שבית כיסא מנקה אותך מהלכלוך שבגוף, השיעור מוסר מנקה אותך מהלכלוך של הנפש. יש לי אנשים באים איתי לכל השיעורים, כמעט. הוא אומר לך, השיעור אתמול והיום היה אותו שיעור, כי זה היה מקום אחר, אבל היום למדתי את זה, חידדת לי, למדתי יותר, קיבלתי על עצמי. למה? אתה באת לשיעור מוסר. עוד שיעור מוסר. משנה ברורה. סימן א', לימוד מוסר קודם ללימוד משניות. אתה רוצה ללמוד משנה? שישה סדרי משנה. אומר המשנה ברורה, לך תלמד מוסר. אני אוהב שאתה יודע. אני אוהב שאתה שם כיפה להלכה, ויש לך זקן להלויכה. אבל אני לא רוצה שהזקן והכיפה יעשו לי בעיות בשמיים וגם לך. קודם כל תהיה בן אדם, תלמד מוסר. דברי עוד כפרה עליך. גם אפצ'י מנקה את הרעלים שבגוף. יהודי עשיר נכנס לרבי. נכנס לרבי ישראל מסלנטר. אמר לו, רבינו, אין לי פנאי ללמוד תורה. אבל יש לי טיפה כמה דקות ללמוד מה שהרב יגיד לי. מה ללמוד? אמר לו, מסילת ישרים. אמר לו, לא שתי הלכות ביום. אמר לו, זה טוב. אמר לו, לא גמורה. אמר לו, זה מצוין. אמר לו, למה רבי אמר לי מסילת ישרים? אמר לו, לפני גמורה והאלוהיך, תהיה בן אדם. זה מוסר. מה, אני מכיר נשים. אין להם קשר לדת. אין להם קשר לדת. אבל יש לה מוסר. לפעמים אתה רואה אישה עם דת, עם כיסוי, עם פליסה, נעלי בובה, גרביון לא 70 דינר, 120 דינר, ואין לה מוסר. היא הולכת ברחוב, כל מה שהיא הולכת ומתחילה לפתוח את הפה ומתנהגת, היא פשוט מחריבה את עולם הדת והתורה. ואז אתה פוגש אישה שאומרת לך, אני בחיים לא דיברתי ככה. אני בחיים לא קיללתי. אני לעולם לא השפלתי. אני לכל מי שפגע בי מחלתי. במה יותר טובה ממני? שיש לה כיסוי ואין לך תשובה, כי היא צודקת. כי לפני הכיסוי צריך להיות בן אדם. וזה מה שאמר רב ישראל מסלנטר. לך תלמד מוסר. לך תלמד לדון לכף זכות. שלא כל מה שראית אתה בטוח זהו, אני הבנתי מה ראיתי. לא, אתה לא יודע מה ראית. אתה ראית שונה. אתה חושב ככה כי אתה כזה. זה לומדים במוסר, בשיעור הלדון את כל האדם לכף זכות. זה לא הלכה. זה שיעור מוסר. וזה מה שאומרת הגמרא בעוד הרבה מקומות. כל מקום שתמצא בגמרא בית כיסא אומר הגאון מווילנה. אומר הגר"א הקדוש מווילנה, כל מקום שתמצא בית הכיסא זה בית המוסר לנקות את האדם במידותיו ונפשו הרע. אדם בלי שירותים מתפוצץ.
אומר הגאון מבינה, בלי מוסר אתה בעצמך תתפוצץ ואתה גם תפוצץ אחרים. מוסר. מוסר. כמה זה חשוב. הלוואי, הלוואי אחרי השיעור הזה, בעזרת השם אחרי השיעור הזה, שאנחנו נדע מה הערך של לימוד המוסר. הרב שח, שאלו אותו כמה זמן ללמוד מוסר רבנו ביום. אמר להם לא פחות משעה. לשבת שעה לפתוח ספר מוסר. ללמוד מוסר. קהל קדוש, התחזקנו קצת? חזר לכם התיאבון? בסדר, הבנתם שזה לא בית שימוש? אם כבר דיברנו על בית הכיסא, אז אני רוצה לומר לכם איזה דבר ככה. אחתם סופר, מרן אחתם סופר, היה קודש קודשים. והוא אמר, רוב אלה שלא מעריכים את בית הכיסא, מקצרים חיים. אומר, מי שלא מעריך את בית הכיסא, מקצר חיים. שאלו אותו, מה יש להעריך את בית הכיסא? מה להגיד תודה לאסלה? מה להגיד תודה רבה על המים שירדו בזמן? הוא אומר, לא, מעריך את בית הכיסא זה מי שמברך ברכת אשר יצר. הוא מעריך את המקום שהוא היה בו והתפנה שם. הוא מברך את הקדוש ברוך הוא, שברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע. שאם חס ושלום יסתם אחד מהם, או חס ושלום יפוצץ לך איזה מקום, יפתח, חס ושלום יפתח לך איזה אחד מהם, אי אפשר להתקיים לפניך אפילו שעה אחת. אי אפשר. אדם שחס ושלום לא רוצה שתדעו דברים שקורים בבתי חולים, אנשים היום חס ושלום יש להם בריחה של נוזלים, בריחה של השם ירחם, איזה טיפולים, איזה ניתוחים עוברים. ואצלך הכל נפתח ונסגר בחוכמה. נקבים נקבים, חלולים חלולים. יש לך קצת לחץ, רמז, דרך לשירותים. הולך לשירותים, משתחרר, בלי כאבים. יש שם אנשים שהולכים לשירותים צורחים. איך אומרת הגמרא, רבי יהודה הנשיא, היה מתפנה, היה קולו נשמע ממזרח למערב מהכאבים. אני הייתי בלניאדו לא מזמן, מרת מנתניה שכב, היה לו אבנים קטנות. הוא הלך לשירותים, היה צורח את החיים. אמרתי לו, מרת, תתחיל לברך אשר יצר עם כוונה. דקה. איזה דקה? דקה. ראיתו לפני כמה זמן, בן פורת יוסף. דקה. אשר יצר את האדם בחוכמה, תאריך את השירותים. לא תקצר ימים. הרב שטיינמן זצ"ל אומר, טוב שיהיה הברכה מולך שאתה נוטל ידיים. יצא לשירותים, אתה אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים. יש לכם רב שנותן מוסר? יש פה רב שנותן מוסר? מי זה הרב? הרב יונתן. כל הזמן, כל יום? שני ורביעי. הלוואי, הלוואי יהיה לכם את הכוחות להביא לפה רב כל יום שייתן מוסר. ולא משנה מי. כל רב שמחזק במידות טובות, שגורם לאנשים לסור ומרע ולעשות טוב, להביא אותו. יותר מאשר אדם יאסוף כסף וזהב, יותר מאשר יאסוף שם טוב בעולם, יאסוף לימוד מוסר ותורה ברבים. למה? כסף, זהב, עשיתי מעשים, אבל אם ארגנתי שיעור תורה ואחד מהם השתנה, זה ילך איתי לעולמי עולמים. אין דבר יותר יקר מזה. אם עכשיו אחרי השיעור כאן, אנשים יקבלו עצמם ללמוד מוסר, מי פה אני רוצה לדעת, אמת, אמת. מי פה מקבל על עצמו, לא משנה איפה. מי שעדיין יש לו את זה, יראה שם. מי שיש לו דיסקים, יכול לקחת בחינם. לא משנה איפה, יש לכם רב לבוא לפה באופן חי, מצוין, ליד הבית, בשכונה, ביישוב, במושב. מי מקבל על עצמו פה בעזרת השם אחרי השיעור הזה, באמת שעה מוסר ביום.
מי? שירים יד, אני רוצה רגע לראות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, שעה מוסר ביום, 8, 8, הנה, 8 גברים, שעה. מי מקבל לעצמו ללמוד, אפילו לראות סרטון ביוטיוב, 20 דקות, 30 דקות, שיעור מוסר. לראות איזה, מה, לא יודע איפה, 20 דקות ביום מוסר, מי מרים את היד? הנה, השתבח שם עולד. בנות, מקבלו את עצמכם ללמוד שיעור מוסר? מה? השתבח שם עולד, זכיתי אני שאת שומעת אותי, זכיתי שכולכם פה נמצאים לשמוע אותי. איך היה השיעור הזה? בהתחלה נראה לי שככה נבלת אחרי בית כיסא, לא נבלת. אתה אומר את זה, השתבח שם עולד. רבותיי, אני אגיד לכם משהו יותר מזה. נשים, שתדעו. זה בתנאי שאין גברים במקום. וגברים, שתדעו, בתנאי שאין נשים במקום. בבסלי היה קדוש? קודש קודשים? בבסלי הבטיח הבטחה. ובבסלי מביא את זה בשם הרשש, בשם החפץ חיים, ובשם הבעל שם טוב. אומר הבבסלי, מי שינקה את בית הכיסא, ינוקה מן הכיסא. מי שינקה את הבית שירותים, את המקום שנכנסים להתפנות בו אנשים, אומר בבסלי, התנקו ממנו מלא עבירות. הייתה אישה אחת באה לבית הכנסת, לרשש, אמרה לו, אני לא יכולה להתעבר. אמר לה, בשקט, בשעה 3-4 אין פה אף אחד. כנסי, קחי מפתח, תנקי את השירותים שלכל מי שיבוא להתפלל, יהיה נקי ונעים. תוך שנה קיבלה בן זכר. האימהות של הצדיקים הכי גדולים בדורות האחרונים, היו בלילה בשושו מנקים את השירותים. כן לכם סוד שאולי אתם לא יודעים? החפץ חיים היה נכנס לשירותים 100 פעם ביום. 3-4 פעמים בשביל עצמו, וכל היתר נקות את האסלה ואת השירותים לאחרים. זה לא רק שירותים, זה גם מוסר לחיים. קהל קדוש, אני רוצה ככה לבקשת המזמינים ותורמי הערב. יש פה תליתות בחינם למי שאין. דיסקים בחינם, ספרים, סידורים, ספר דברים. הכל בכל מכל לזיכוי הרבים, שמנים, נרות, ספרים, אפילו סקוטש ברייט לשבת, בלי הספוג. הכל מהכל, נטלות ידיים. הדבר הזה אומנם הוא קל על הגוף, הגמרא כותבת, תלית קטן שעל הגוף היא קלה, אבל כבדה. היא קלה במשקל, כבדה במהות. מי שאין לו ורוצה, ייתנו לו באהבה. קהל קדוש, בית שיקמה, נהניתי מכל רגע. מקווה שהתחזקתם והתחזקנו, ברוכים תהיו. מי שרוצה את השיעור הזה, כשהוא יצא, מתי שהוא יצא. למתי יש לי שיעורים באזור שלכם ובסביבה. רוצים לנו מותקנים 050-63-222-63. ברוכים תהיו, אני מודה למארגני הערב. השיעור הזה כולו מוקדש. לדה קלה לאסתר בת מרים, אמא שאתה מזמין הערב, שכל מי שעזר לך ותמך בך, יהיה לו רפואה וחיים. סייעתא דשמיא גדולה, וכל אשר תעשו תצליחו. אמן ואמן. רותי בת רוחמה, חיה ציוויה בת אילנית, שלי בת אבא, אדל חנה בת רונית, ולכל הברכות שבתורה כולה. איך היה השיעור הבא? רפואה וחיים. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא, אומר רצה הקדוש ברוך הוא זה קוצרל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, נגיד תורה ויעדים קדיש. מבקש ממך בכל ליבי ובזה התפילה שתנחה אותי בדרך ישרה ותודיני אורך התורה שתניחני מימיתך
שתדיחני מעמיתך. ממך, ממך.